The show starts in 3, 2, 1, go. את יודעת לפעמים היופי בסריטות, וכל היופי זה לתת לזה פשוט להיות. יותר מדי שנים למדנו להסתיר דמעות, אבל עכשיו הכל שקוף, את יכולה לראות. לא צריך סמלה וכתר כדי להיות מלכה, והחיים קצרים מדי, למי את מחכה? יש לך הכל, ממה את דואגת? מה את דואגת? הכל כתוב לך בספרים, בואי כמו פעם, ככה פשוטים, איך אני נראית? $1,000,000 כולי קומפלט $1,000,000 חותמת על הצ'ק $1,000,000 $1,000,000 באתי, ראיתי, הבנתי, אמרתי לכולם פה, שמתי, לבשתי, הגזמתי וכולם אמרו ממי, איזה טעם מיוחד כמה, איזה סטייל משוגע כמה, תסתכל על אתיקט כמה, אוממי, איזה טעם מיוחד כמה, איזה סטייל משוגע כמה, תסתכל על אתיקט כמה, אוממי. איך אני נראית? $1,000,000 כולי קומפלט $1,000,000 חותמת על הצ'ק $1,000,000 $1,000,000 עם רשת הכל צבע קשת בחוץ, אני ככה בשקט בולטת וכולם אמרו ממי. Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, but I got you, baby. Just you Baby, and me. I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money. You ain't more than diamond, more than gold. As
you Baby, and me. I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money. You worth more than diamond, more than gold. As long as I can feel the beat. Make the beat just take control. I don't need no money. You worth more than diamond, more than gold. As long as I keep dancing. Free up yourself, get out of control. Me and you, girl, you and me. Drop it to the floor and make me see your energy because me not play no hide and seek. What is it the thing you ever make me feel weak, girl? Free. Cause anytime I whine and catch it, the selector pull it up and put it for repeat, girl. Me not touch a dollar in my pocket, cause nothing in this world ain't more than what you worth. I don't need no money. You worth more than diamond, more than gold. As long as I can feel the beat. Make the beat just take control. I don't need no money. You worth more than diamond, more than gold. As long as I keep dancing. Free up yourself, get out of control. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money. You worth more than diamond, more than gold. As long as I can feel the beat. Make the beat just take control. I don't need no money. You worth more than diamond, more than gold. As long as I keep dancing. Free up yourself, get out of control. אני אוהבת אותך, לא יכולתי לעבוד בשביל יותר טובה ממך. אמא, אני אוהבת אותך. בריאה, שיהיה לך פרנסה טובה, מזל טוב. ללימור בתי האהובה, מזל טוב, אושר, בריאות, הנפש והגוף, פרנסה טובה, תגדלו את הילדים בנחת ולעוד שנים ארוכות של זוגיות טובה. תמשיכי להיות בת למופת שדואגת תמיד לכולם. מאחלת לך שכל החיים תשמחי ותהני. יום הולדת שמח, אוהבת אמא. לימור, ביתי היקרה, עברת כבר דרך משמעותית ואת כבר בת 40. אני מאחל לך היום חיים מלאי אושר והרבה שמחה בחיים הפרטיים וגם המשפחתיים, ותמשיכי להיות כמו שאת, יפה וחכמה, ותמיד תמשיכי לשאוף גבוה, כי אף פעם לא מאוחר, ותיכנסי לעשור החדש בהצלחה בכל מה שתבקשי. מזל טוב ואוהב, המון אהבה. לימורוש, את כולה בת 40, יענו שליש, יצאת שליש, זה בסדר, זה מכובד, זה יפה, אבל את עדיין צעירונת, שזה יפה, מכובד והכל טוב, ואני מאחל לך עד 120, באושר באושר, ובבריאות טובה, ותודה על כל מה שאת עושה למען עם ישראל. כן, ומה עוד? אני בכוונה לא מחווה. אני לא מבין למה, מה רצית ממנו את הדבר הזה יותר ממני? ביקשו להקליט את ינון ולא אותי. לימי מהממת שלי, חברה יקרה ומפוארת, לב זהב שלי. את זו שתמיד שואפת להיות יותר טובה, רוצה להיות יותר טובה, כשבעצם את כבר הכי טובה. אני מאחלת לך שיהיו לך חיים טובים, מאושרים ושלמים בדיוק כמו שאת. ואני אוהבת אותך, ואני הכי מאושרת ושמחה שאת חלק מהחיים שלי. לימונד אהובתי, יום הולדת 40 שמח, מאחלת לך שכל החיים תהיי בריאה ומאושרת. זכיתי בה חברה, אוהבת אותך מהלב והנשמה. היי לימי, יום הולדת 40 חמודה, הקציבו לנו 15 שניות לברכה. הגעתי כבר ל10, אני לא יודעת מה, אז שיהיה לך מזל טוב, כי זה צריך להיות מה זה מהר, אני מה זה מצטערת, יאללה ביי, מזל טוב. לימורי האהובה שלי, יום הולדת שמח, 40, פאק, מאחלת לך שתצליחי לעבור אותו כמו גדולה. אוהבת אותך, מאחלת לך אושר, שמחה, ברכה, נחת,
חולה עלייך ועל הלב הגדול שלך. תשארי כמו שאת. תמשיכי להשתבח לנו עם השנים. תשארי קרובה. אוהבת אותך. שהכי נהנה בעולם היום. לימורי אהובה שלי, מזל טוב, ענקי, חגיגות 40 התחילו, מאחלת לך, שתשארי כמו שאת, תודה שזכיתי בך, תהני מהיום שלך. מזל טוב חיים שלנו, אוהבת אותך מאוד, מאחלת לך בריאות ואושר ופרנסה טובה. שפע גשמי ורוחני, שיהיה לך את כל הטוב שבעולם. אני אוהבת אותך מאוד, וכיף לי שזכיתי בחברה כמוך, ושנזכה לחגוג את גיל 80 גם ביחד, אמן. טייק 200, לאחר צנזורה. לימורי הנסיכה, המון המון מזל טוב לקראת גיל 40. מה יוכל לאחל לך? פילטרים, כמו באייפון. פילטרים זה החיים, לימורי. גם בחיים עצמם, מעכשיו גיל 40 פילטרים לכל דבר. סנני, סנני, סנני. אוהבת אותך המון. ביי. לימי היקרה שלנו, מזל טוב. תמשיכי לעשות צחוק מהחיים. מאחלת לך אושר, בריאות, שמחה ונחת. אוהבת אותך. לימי, מזל טוב יפה שלנו. אני אוהבת אותך המון. תודה על מי שאת ומה שאת, ומאחלת לך את כל האושר שבעולם. טוב, לימורי, יש לך יום הולדת, אז כמובן שנצטרך לברך אותך, אין ברירה אחרת. אז לימור השחומה, לימור התימניה, זאת שחוגגת היום את יום הולדתה, האחת שגרה עם נסיך החות'ים בתוך ביתה. כל מה שאני רוצה לאחל לך זה באמת באמת רק ברכה והצלחה. אינטליגנציה לא חסר, רואים את זה במשרה. לעוד שנים של אהבה, נתינה וכיף ואהבה. אוהב אותך. לימי, יום הולדת שמח, מאחלת לך שמחה, הצלחה, אהבה, פרנסה בשפע, נחת, זכות שאת חברה שלי, אני אוהבת אותך המון, יום הולדת שמח, נשיקות, תהני מכל רגע. לימי היקרה שלנו, מה אפשר לאחל לך? מה? קודם כל שתהי בריאה, תמיד, שתהי מאושרת, תישארי איך שאת, יש לך את הלב הכי ענק, את הנתינה, תמיד דואגת פה לכולם. מה היינו עושים בלעדייך? מה? אוי ואבוי אם את עוזבת אותנו, חסר לך. כל מה שאת צריכה, לימי, את יודעת שאני פה בשבילך. אוהבת אותך, חולה עלייך, שרופה עלייך. לימי שלי, אהובת ליבי, המון מזל טוב ליום הולדתך. אני אוהבת אותך מלנת אלפים. ואני חושבת על זה שלפני 4 שנים לא היית בחיים שלי, ואיזה כיף שאת בחיים שלי. איך אומרים? זכיתי בלי לגרד. מזל טוב לעוד הרבה שנים שנחגוג יחד. בריאה עלייך. לאשתי האהובה, אהובת ליבי, החברה הכי טובה שלי, האישה של חיי, אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, בריאות, אושר, פרנסה, לעוד המון המון שנים ביחד, שנים טובות ביחד. אוהב אותך מאוד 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 ומעריך. הדרי. אמא, שיהיה לכם הולדת שמח, שיהיה לך את כל הטוב שבעולם, שיהיה לך פרנסה טובה, אושר, בריאות, ושתמיד תלכי בדרך הפרחים ולא בדרך הקוצים, ושתמיד יהיה לך כיף. אורי. ושמחה. אמא, יהיה לך לב זהב, תלכי בדרך הפרחים ולא בדרך הקוצים. זהו.